לכל אלה שהגיעו הנה, שאנחנו כולנו כמובן היינו השבוע קצת מרוגשים וקצת כועסים וקצת עצובים לכל מה שהתרחש בסוף השבוע האחרון בארץ, ומה שאפשר לבקש, אני פונה לכל מי שיכול לעשות פה, בואו נשנה את העולם חבר'ה, בואו נעשה משהו. כן, אפשר לעשות את זה, צריך לעשות מאמצים, אין ברירה, אחרת... אני ואתה כן, יופי. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה ננסה מההתחלה. יהיה לנו רע, זה לא נורא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. לא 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 לא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. טוב.